שלום עכשיו לנשיא לשכות המסחר, יושב ראש קבוצת פריל, שחר תורג'מן, שלום. שלום, ערב טוב ליאל. שחר, גם אתה לא מאוד אוהב את ההחלטה הזאת של סמוטריץ', למה בעצם? כי ההחלטה הזו היא ספין פוליטי, ניסיון של שר האוצר לקושש קולות במגרש הפוליטי, ממש ככה. דרך אגב, הוא לא היה צריך להביא את זה לממשלה, זה סמכותו המעלה לעשות את זה, אם היה רוצה לעשות את זה באמת. אבל הוא לא רוצה לעשות את זה באמת, בגלל זה הוא מביא את זה לממשלה שתעצור אותו. אבל תראה, ציני, אומרים פוליטי, חלק מלק מהקולגות שלך, אולי הם פטריוטים יותר ממך או ממני או לא יודעת, באים ואומרים, לא ייתכן כן. שמדינת ישראל תאפשר להמשיך לסחור וגם במחסים נמוכים עם מדינה שהנשיא שלה מתנהג אליה כפי שהוא מתנהג, שארדואן הולך לנו אוקיי, על הראש בוא, כל הזמן. מעולה, אני כאילו, הטיעון הזה הוא מגוחך בעיניי. אם מדברים על כבוד הלאומי, בואו נתחשבן עם החות'ים, ואחר כך נתחשבן עם האיראנים, ואחר כך נתחשבן עם החיזבאללה. מצאנו לנו מי להתחשבן עם הטורקים. ודרך אגב, אני מזכיר לך, הממשלה הזאת נבחרה על טיקט של החזרת הביטחון והמשילות, לא רוצה לדבר על זה יותר על המידה, ויוקר מחיה. המהלך שסמוטריץ' ששר האוצר עשה, אנטיתזה, ההפך הגמור מיוקר מחיה, כי המוצרים הטורקים זמינים, איכותיים וזולים. עכשיו, כל מוצר תחליפי אחר במדינה אחרת זה יותר רחוק. לא בטוח שזה באותה איכות, אבל בטוח שזה הרבה יותר יקר. מה שר האוצר עשה? הוא מנסה לדאוג, לכאורה לדאוג לכבוד הלאומי שלנו. הוא לא באמת רוצה לדאוג לכבוד הלאומי שלנו, הוא באמת רוצה לקושש קולות. וזה על הגב של כל אחד ואחד מהצופים פה. אתם רוצים, אם הצופים, אם המאזינים, הצופים שלך רוצים לפגוש מוצרים זולים בסופר, מוצרים זולים בתהליך הבנייה, מוצרים זולים במוצרי חשמל, השוק הטורקי אי אפשר להתעלם ממנו. עכשיו, דרך אגב, דווקא אחרי שטורקים התחילו לבנות סולם כדי לרדת מהעת שהם טיפסו עליו בעצמם, בא שר האוצר ועושה את ההפך ומקליט אותם. ונכון, אמרה דנה, אנחנו מכירים את הטמפרמנט של הנשיא הטורקי, של ארדואן, ויש מי שבאו נכון. ואמרו, התנגשות, גם אם הוא ירד מהסולם שלו הפעם, אנחנו כבר מבינים שאי אפשר להיות תלויים בו, ואי אפשר להיות תלויים ביבוא מהמדינה שלו, ואולי המשבר הגדול הזה הוא הזדמנות לייצר נתיבים חליפיים, למצוא מדינות אחרות להביא מהן סחורה. בואי נלך אוקיי, בואי נלך איתך לנתיבים האחרים. קודם כל צריכה להבין, דרך אגב, מה ששר האוצר עשה, הוא פתח מלחמת סחר. ואמרה נכון דנה, הכתבת שלכם, שהוא עשה טעות, כי אם אנחנו רוצים לבוא עם טיעונים של מישהו יפר הסכם, אסור לנו להפר את ההסכם גם אנחנו. אז הוא פותח מלחמת סחר שזה רע מאוד. הדבר שני, דרך אגב, מה את חושבת? שהערוצים החלופים הם פריירים? הם מבינים שהם טלאי, זמני. הם לא רוצים להרגיז את הטורקים, הם לא רוצים לשתף איתנו פעולה. ודרך אגב, ברגע, נגיד שימצא ערוץ חלופי, כן. בשנייה שהטורקים ירצו לסחור איתנו, והם יהיו תמיד יותר זולים מהמתחרים שלהם, אין. במסחר אתה הולך למקום שהוא יותר זול, והוא הסמי להסגיר לא, לא פחות איכותי. כן. זאת אומרת, אנשים, הערוצים האלטרנטיביים יודעים שהם לעולם יהיו זמנים, כל עוד הם לא יהיו תחרותים לשוק הטורקי. אין לנו הרבה ברירות, ואני לא חושב דרך אגב, בואי, אני החות'ים מעצבנים אותי בכבוד כן. הלאומי, וגם האיראנים יותר מעצבנים אותי מאשר הטורקים, עם כל הכבוד. שחר תורג'מן, נשיא איגוד לשכות המסחר, אמרת שהאיראנים יותר מרגיזים אותך, אז עוד רגע נתעדכן מה קרה עם המסוק של הנשיא שלהם, ראיסי, אולי היו לנו חדשות בשבילך בעניין הזה. בינתיים, תודה רבה אוקיי. שהיית איתנו. אוקיי.